מה זה תרופות ביוסימילר, ומקווה שתהיה לכם האזנה מהנה, ואתם מוזמנים לפנות אלינו שאלות, ואנחנו נשתדל לענות לכל השאלות שלכם. בהצלחה. פרופסור עמיטל, במה שלך. כן, תודה רבה. קודם כל, תודה על ההזמנה. תמיד נחמד ונעים להרצות לפני מטופלים, להרחיב את האופקים ואת הידע. ואנחנו הערב נתמקד בדיון על תרופות ביוסימילריות. ואני חושב שזה נושא חשוב, כי יש הרבה מיסאינפורמציה. כלומר, אנשים חושבים שהתרופות הללו הן בעצם דברים אחרים, ומשאלים כל מיני דימויים מעולם התרופות הגנריות. אז אני אכנס לאיזושהי הרצאה שהיא לא מורכבת מדי, אני מקווה שרואים טוב את ההרצאה שלי. אוקיי, ונצא לדרך. אוקיי. אז חברים, אנחנו בעידן שהשתנה. תרופות ביוסימילריות נכנסו לפני שנים אחדות לשוק, ואני חושב שהן כורח הגורל. התרופות הביולוגיות נמצאות כבר אצלנו מעל 20 שנה. אין ספק שהטיפולים הביולוגיים הביאו למהפכה בעולם הרומטולוגיה, ומאיתנו זה גלש לעולם הדרמטולוגיה, גסטרואנטרולוגיה וכדומה. ואנחנו מכירים היטב מעולם התרופות הרגיל שיש תרופות מקור ויש תרופות גנריקה. עכשיו, המחנה המשותף היחיד בנושא שאנחנו עומדים לדבר עליו, שהתרופות הביולוגיות עברו תהליך דומה למה שעברו תרופות אחרות, וזה אובדן של פטנט. ואנחנו מסתגלים עכשיו למציאות אחרת, ואני רק רוצה ככה לסבר את העין. אם אנחנו מסתכלים מה הייתה העלות שהאנושות שילמה לתרופות ביולוגיות במהלך השנים האחרונות, אפשר לראות, אם אנחנו מסתכלים על השנים 2016-2020, הרי שהתרופה היומירה והתרופה אנברל, הם תומכרו בעלות של מיליארדים, מיליארדים בכל העולם. הרמיקייד גם במיליארדים, וכך גם ריטוקסימב, כלומר, מחירי עתק. אנחנו מדברים על תרופות שההיקף העולמי שלהם הוא פשוט מוטרף, קשה לדמיין. ולכן תעשיית הפארמה נחשבת כתעשייה המובילה אצל המין האנושי. אם אנחנו מסתכלים מה קרה ב-2021, אז רק ב-2021 חברת אבי מכרה בשווי של 20 מיליארד דולר. אני חוזר ואומר, 20 מיליארד דולר, זה סך כל המחירות של היומירה. מה זה שליש מתקציב הביטחון של מדינה שלמה, של מדינת ישראל? אם אנחנו רוצים לצוד את עינינו בעוד טיפולים ביולוגיים, יש לנו את הקיטרודה שנכנס למצבים אונקולוגיים, 16.8 מיליארד. יש לנו פה, אולי חלקכם מכירים את האליקוויסט, טיפול נוגד קרישה ופרפור פוזדורים ובכל מיני מצבים של פקקת של טרומבוזיס, של קרישי דם. יש לנו את הסטלרה, שחלק מהאנשים שלוקים בפסוריאזיס או בדלקת מפרקים פסוריאטית, מן הסתם מכירים את זה, גם 8 מיליארד, אני חוזר, לא מיליון, 8 מיליארד, היקף מחירות שנתי. בקיצור, סכומי עתק. וזה ככה כקוריוז מעניין שב-22 המוצר היחיד שחלף על פני היומירה שעדיין מכר ב-20 מיליארד דולר, זה החיסון לקורונה שמכר ב-29. כלומר, קבלו פה את הפרופורציה. חיסון שאני מניח שעד עכשיו 25% מאוכלוסיית העולם התחסנה בו, המחיר הכולל שלו הגיע לכמעט 30 מיליארד דולר, היומירה כמדי שנה 20 מיליארד דולר. עכשיו אני לא צריך לספר לכם איך נראית מערכת הבריאות, כמה תקציבים בצורה כרונית חסרים בה. זה פשוט זה לא נתפס, אנחנו חיים במערכת בריאות שאני שמעתי שתומכרה בחוסר של 20 מיליארד שקל לשנה.
וזה בהחלט ניכר. כמו ששרון אמרה, אני גם מנהל מחלקה פנימית, ואנחנו מדי יום נתקלים בעומסים, בצפיפות, והצפיפות הזו זה לא רק חוסר נוחות, הצפיפות פירושה יותר הידבקויות במחלקה, ויותר הידבקויות באוכלוסייה הבוגרת פירושה תחלואה יותר קשה, ולכן יש לנו המון מה לעשות בכספים שאין לנו. וזו המציאות שמתרחשת. אז איך זה מתקשר לנושא של ה-biosimilars? זה מתקשר, כיוון, אמנם השקף באנגלית, אבל אני מבטיח לפרש את כל השקפים. השקף הזה מצביע על השינויים ההיסטוריים שעשו טיפולים ביולוגיים בכל מיני תחומים של הרפואה. אם זה בסרטן, אם זה בדלקת מפרקים, אם זה במחלות מעי דלקתיות, כמו מחלת קרון, מחלות האולצרטיב קוליטיס, הקוליטיס הקיבתית, אנחנו משתמשים בטיפולים ביולוגיים באנשים עם מסיקת כליות. אנחנו מזריקים, למעשה, הביוסימילר הראשון הוא מהתחום הזה, ההורמון אריתרופואטין, שכל אחד מאיתנו בגופו מפריש כל העת, הוא מופרש מהכליות. וכשיש אי ספיקה של הכליות, ההורמון הזה לא מופרש, ובאמת אנשים עם אי ספיקת כליות לוקים באנמיה. אז הראשון, הביוסימילר, הראשון שנכנס, היה חלופה לאריתרופואטין. אנחנו יודעים שיש כל מיני הורמונים להזריק, כמו הורמון הגדילה בילדים שחסר להם, גם מחלת העור פסוריאזיס. גם בה אנחנו יכולים לשפר את מצב המטופלים בצורה רדיקלית באמצעות הזרקות של טיפולים ביולוגיים שונים. אז מה זה טיפול ביולוגי? רוב התרופות שלנו הן מולקולות או חלקיקים קטנים, חלקיקים כימיים. האם זה כאן לדוגמה אקמול? מה זה אקמול? זה משקל מולקולרי, כלומר גודל מולקולה קטן ביותר. ואנחנו מקבצים כמות כזו ביחד, זה לידי מינון של כדור, וזה מה שאנחנו נותנים למטופלים, אם יש חום או כאבים. לעומת זאת, יש תרופות שנבוססות על חלבון, חלבון שנוצר בגוף. ואם אני שוב שואב את הדוגמה מההורמון הגדילה, אנחנו יודעים שיש בולטה בהיפופיזה, ביותר את המוח שמפרישה את הורמון הגדילה. ואם חלילה יש פגיעה כזו או אחרת, ילדים לא יגדלו כי אין להם הורמון גדילה. היום אפשר לתת את זה ממקור חיצוני, ואז צריך להזריק חלבון. או אותו אריתרופואטין, אותו הורמון שחשוב לשמור על המגלובין רצוי בדם של האדם, אז גם אפשר במקום אריתרופואטין להזריק חלבון. אבל הטיפולים הביולוגיים זה כבר אופרה אחרת. אלה מדובר בנוגדנים על פי רוב שהם מאוד גדולים, והגוף צריך לדעת לייצר אותם בצורה מאוד מתוחכמת את אותם נוגדנים. אנחנו מייצרים כל העת נוגדנים, יש לנו נוגדנים כנגד וירוסים, כנגד חיידקים, כנגד פטריות, יש לנו לפעמים במצבי חולי נוגדנים כנגד חלבונים שמצאים בכל אחד מאיתנו באופן תקין. אבל אנחנו יודעים שהמולקולה היא לאין ארוך, היא פי אלף יותר גדולה מאותו אקמול קטן שקשייה. כלומר, הנוגדנים המונוקלונליים, אלו מולקולות מאוד כבדות. ומאוד מעניין, היום אנחנו יודעים לבודד, לייצר תאים של בדרך כלל שמרים, שהפכנו אותם למכונות לייצור של חלבון אחד ויחיד. וזה אותו חלבון שהוא בעצם נוגדן, שיודע להתקשר לאנטיגן, כלומר לאתר מטרה אחד ויחיד. והיום בפיתוחים המודרניים אפשר לייצר בתרחיב של תאים, תאים שיודעים לייצר רק חלבון אחד. רוב תאי הגוף שלנו צריכים, יודעים לייצר מגוון רב של נוגדנים, אבל טכנולוגיה מאוד מתקדמת יכולה להסיט את מערך הייצור של חיידק, של תא, לייצר אך ורק נוגדן מונוקלונלי. הפיתוח של ייצור נוגדנים כאלה הוא מאוד יקר.
גם כל הדרך הכלכלה שמשרדי הבריאות למיניהם בסוגיהם, אם זה ה-FDA בארצות הברית, ה-EMEA באירופה, דורשים רגולציה מאוד מאוד קפדנית, כי בעצם נותנים אור ירוק לתכשיר שהציבור הרחב ישתמש בו. ולכן זה לא כמו לייצר תרופה קטנה. כאן נדרש מחקר ופיתוח של צוותי ענק במשך שנים, ואחרי שיצרת את אותו נוגדן, נדרש זמן רב וממון רב ביותר כדי לייצר את המחקרים הקליניים שעליהם התבססו הרישום במשרדי הבריאות השונים בעולם. כלומר, כל הפיתוח הוא יקר ביותר. ולא בכדי, התרופות הביולוגיות הן בעצם הסיוט של משרדי הבריאות השונים בעולם, כי הם עולים הון עתק. מאוד מאוד יקר לייצר אותם ולהריץ את המחקרים הקליניים הגדולים. וזו הסיבה שהתרופות הללו עד לאחרונה עלו הון למערכות הבריאות בעולם. וכאמור, הזכרנו שהתרופות הביולוגיות נוצרות מתרחיפי תאים, וכאחד שביקר יותר מפעם אחת במפעלים לייצור של תרופות ביולוגיות, אתה פשוט נכנס לתוך סביבה הייטקית, מרשימה, סטרילית, מדויקת, כדי שנצליח לייצר בסופו של התהליך את אותו התכשיר שאנחנו חפצים לטפל באמצעותם בחולים שיש להם צורך. והתהליך הזה מאוד מאוד מורכב, מאוד מאוד מאתגר, וצריך דיוק רב ביותר. ולכן, כדי להקים את התשתית לייצור טיפול ביולוגי, צריך בעצם גם כן עורף כלכלי איתן. וזה דבר מאוד חשוב. כי הסטנדרטים שמשרדי הבריאות ובצדק בכל העולם מחייבים את המפעלים הללו, הם סטנדרטים גבוהים ביותר, כי זה בעצם ישמש כטיפול לאוכלוסייה הכללית. אוקיי, אז מה בעצם אם כך יש לנו? יש לנו טיפולים ביולוגיים שהם חלבונים, שהם מאוד מאוד מורכבים. ואנחנו מתחילים מתכנון של אותו חומר, עושים ניסויים פרה-קליניים, בין אם זה על תאים במעבדה, או על מולקולות אחרות של התאים שהם מפרישים, ואנחנו לאט לאט עולים דרגה עד שאנחנו מגיעים למחקרים הקליניים. כמובן שעלות הפיתוח רק גואה ועולה עם הזמן. וזה מאוד קשה לשאת את הנטל המאוד כבד הזה. ולכן בעצם יש הזדמנות לאנושות לצמצם עלויות ולתת תרופה שהיא ביוסימילר. וכאן חשוב להבין שתרופה גנרית וביוסימילר זה לא אותו הדבר. אני ראיתי בשאלות שנשלחו לי מבעוד מועד, ובחלק מהכותבים אפשר להבין שתרופה גנרית וביוסימילר זה בעצם מילים נרדפות, וזה ממש לא. ובכן, אז מה בעצם המנגנון שבו מקדמים תרופה ביוסימילרית? ראשית, כשמו כן, כדי שתרופה תהיה ביוסימילרית, היא צריכה להיות סימילרית או דומה, כמעט זהה לתרופת המקור. אנחנו צריכים להתחיל מהתשתית, לנסות לפתח תרופה שדומה למבנה החלבוני של התרופה המקורית, ואז אנחנו עושים מחקרים פרה-קליניים וקליניים, ותשימו לב, ככל שאנחנו מתקדמים פה במשולש הזה, השפיץ מצטמצם. כי הרי לחזור על אותו התהליך, זה הון עתק. אנחנו בעצם אומרים, שלא נאפשר לחברות תרופות חלופיות לייצר טיפולים ביולוגיים, כי זה עולה כל כך הרבה, זה לא ריאלי. אז כדי להפוך את זה אטרקטיבי לכולם, בעצם רשויות הבריאות אומרות את הדבר הבא לחברות התרופות. אנחנו מבקשים שתעשו תרופה שהיא בעצם זהה בהתנהגות הכימית שלה לתרופת המקור,
מה זאת אומרת זהה בהתנהגות הכימית? אני אפרש לכם את הגרף הזה. בציר האופקי, בציר ה-X, אתם רואים את הזמן. זמן מאז שהוזרק, במקרה הזה, תרופה שהיא ביוסימילרית לאנברל. ובציר האנכי, בציר ה-Y, אנחנו רואים את הריכוז, במקרה הזה, בננוגרם ל-ML. כלומר, באמת, ריכוזים קטנטנים. ומה שהרשויות הבריאות מבקשות, אנא הראו לנו שיש חפיפה בין תרופת המקור שמסומנת בכחול לבין התרופה הביוסימילרית, כלומר היא סימילרית בכך שמבחינת התנהגות ריכוזים בתוך הגוף, התרופה הביוסימילרית מתנהגת בדיוק כמו תרופת המקור. כלומר לא יכול להיות תרופה ביוסימילרית את הריכוז, שתבנית הריכוז ישתנה ונראה כעבור 96 שעות את רוב הריכוז. זה חייב להיות זהה לתרופת המקום. ויתר על כן, נדרשות עבודות מחקר שמשוות בין התרופה הביוסימילרית לבין תרופת המקום. לדוגמה, הקו הכחול זה תרופת המקום, הקו האדום זה תרופה ביוסימילרית. אנחנו יכולים לעשות מחקר שבו חצי מהאנשים מקבלים ביוסימילר כל הזמן, חצי שני מתחילים במקור ועוברים לתרופה ביוסימילרית. או להפך, אנשים מתחילים בתרופת המקור ואז מסווגים אותם באופן אקראי לאלה שממשיכים בתרופה המקורית או אלה שמקבלים ביוסימילר. או, וזה הרבה יותר מאתגר, אנחנו רוצים לעשות סוויצ'ים, החלפות. אנחנו ניקח תרופת מקור או תרופה ביוסימילרית, ושתי קבוצות שהן כל הזמן מתחלפות בתרופה, כי אם זה אותו דבר, זה אותו דבר, מה זה משנה? זה גם מתווה של מחקר שהיה. ובסופו של דבר אני מודד את ה-outcome. מה זאת אומרת את ה-outcome? את התוצאה המיוחדת של, של ההתערבות שלי. אם זה בפסוריאזיס, בכמה האור התנקה, אם זה בדלקת מפרקית, בכמה ירד המעורבות המפרקית במפרקים השונים, ואני רוצה לראות שזה דומה. וניקח דוגמה למחקר שבוצע בכל מיני מרכזים בעולם. במקרה הזה זה תרופה שנעשתה עם האנברל, ואמרו, טוב, בואו ניקח חולים שלוקים, במקרה הזה זה היה דלקת מפרקים ראומטואידית, גייסנו בערך 380 חולים בכל מיני מרכזים בעולם, והחצי הראשון עד שבוע 24, חצי מהמטופלים קיבלו תרופת המקור, ואילו חצי קיבלו את התרופה הביוסימילרית. אחרי שבוע 24, כולם קיבלו את התרופה הביוסימילרית, ובואו נראה הקצה הקטה. ומה אנחנו רואים? המלבנים, אני אפשט לכם, זה מראה את מידת התגובה. מה אנחנו רואים פה? שתרופת המקור זהה לתרופה הביוסימילרית. כשדבר כזה מתקיים, החברה שיצרה את התרופה הביוסימילרית יכולה לפנות ל-FDA, למקבילה האירופאית שלה, למשרד הבריאות הישראלית, ולהגיד, תראו חברים, עשיתי מחקר קליני משובח, הראיתי שזה לא משנה אם אדם מקבל את הביוסימילר או את תרופת המקור, התוצאות נראות אותו הדבר. וכאן יש את ההבדל הגדול. בניגוד לתרופות מקור שאומרים יופי, אני אתן לך התוויה לדלקת פרקים, אבל תעשה מחקרים דומים, תראה לי בפסוריאזיס ואנקלוזינג ספונדליטיס ודלקת מפרקים, פסוריאזיס וכך הלאה. הכלל הוא, הראית לי מחקר אחד, שהפיזור בגוף זהה בין הביוסימילר לבין תרופת המקור, הראית לי מחקר אחד, שההצלחה, זהה בין שתי התרופות, הסיכונים זהים, כלומר הטוקסיות, תופעות הלוואי לא שונות בין תרופת המקור לביוסימילר, וזה מונגד לך הזכות והרישיון לרשום את הביוסימילר שלך לכל האינדיקציות. כלומר, חותכים פה שנים וממון עתק שהיה נדרש לחברות התרופות כדי להכניס את הביוסימילר לעוד אינדיקציות.
הראית לי מחקר אחד שהעסק עובד, זכית בכל החבילה. נותנים לך את האפשרות לשווק את התרופה שלך כתרופה ביוסימילרית, לתרופת המקור. היא לא ביו בטר, היא לא יותר טובה, היא לא ביו וורס, יותר פחות טובה, היא ביו סימילר, היא זהה. אוקיי? והנה דוגמה שככה זה יופיע במאמרים, תיאור של תופעות לוואי, השיעור זהה במרפאות בין תרופת המקור לתרופת הביוסימילר. והנה דוגמות נוספות על קפיצות מתרופת מקור לביוסימילר, במקרה זה ליומירה, וחזרה לתרופת המקור, ובעצם לא משנה כמה דילוגים אתה עושה, במקרה הזה כשתמדוד את השיפור באור של הפסוריאזיס, תרופת הביוסימילר שווה לתרופת המקור. עכשיו אתם רואים שזה קצת יותר גבוה, אבל זה לא זוכה להבדל משמעותי סטטיסטי, כלומר, as good as, לא better, לא worse, as good as, וזה מאוד חשוב להדגיש. וכל מיני גרפים של החברות מפרסמות שמודדים מדדים שונים, במקרה הזה זה ניקוי האור בדרגה של 50%, 75%, 90% ו-100%, רוצים לראות את ההבדלים בין המוצרים. אז אפשר לראות לדוגמה, שאם אנחנו לוקחים את הביוסימילר שמכונה היילימוז, ומשווים אותו לאדלימומב, אוקיי? אין הבדל. אותם שיעורים של אנשים בכל קבוצה נהנים מההצלחה הטיפולית. ואותם אנשים, השיעור של אותם אנשים יפתחו תופעות לוואי קלות או יותר משמעותיות. ובגלל שזה חלבונים, הגוף לא אוהב חלבונים זרים. ולכן הוא גם מפתח נוגדנים שחלקם מנטרלים את הטיפול. אז גם בודקים את האימונוגניות, כלומר, כמה מערכת החיסון רוצה לסלק את הטיפולים הביולוגיים. אפשר לראות שהתבניות זהות, כלומר, אנחנו מדברים על אותו דבר. עכשיו, זה כמובן מעורר חשד, מעורר חשש גם בקרב מקבלי ההחלטות, אבל גם בקרב המטופלים. יש כאלה שטוענים, מה, אני כל כך טוב על טיפול ביולוגי כמו יומירה? תנו לי לשאר על יומירה, ובאמת הגישה של משרד הבריאות הישראלי לאורך שנים, וגם עכשיו, די לא מתערבים, להמשיך בתרופת המקור. אבל האם זה נכון? האם זה מוצדק לתת לחברה כמו אבי, להמשיך לשווק יומירה בהון עתק, בעוד שאפשר לקנות את זה מחברה אחרת ב-30% עלות. אני רוצה להזכיר, מי שלא מדבר על כסף במערכת הבריאות, סופו שישאר ללא כסף. אין כאן חוכמות, אנחנו במערכת שנמצאת במינוס מתמיד. אנחנו יכולים לנצל את הכסף שנחסך, למשל, לתת יותר חיסונים. תראו לכם שעכשיו עם החיסון החדש כנגד זוסטר, כנגד שדבקת חוגרת, במקום להגיד, טוב, ניתן לכל מי שמעל גיל 65, נגיד, לא, טוב, ניתן לכל מי שהוא מעל גיל 55. כי חסכתי כסף שם ואני רוצה להעביר את זה לסוגיה אחרת בסל הבריאות. כלומר, הדברים האלה הם מאוד מאוד חשובים. ואני חייב להגיד לכם, כרומטולוג שעוסק בתחום כבר שנים, שהאיגודים המקצועיים, ואולי זה בסדר שזה כך, הם שמרנים באופיים. אבל שמרנות זה דבר מסוכן. אם אתה לא מתקדם ברוח הזמן, אז מישהו אחר יקבל את ההחלטות במקומך, או יכפה את זה עליך. עכשיו שתבינו, הטכנולוגיה נדרשת לפתח תרופה ביוסימילרית, היא יקרה ביותר. ולכן מי נכנס לנישה הזו של לפתח תרופות ביוסימילריות? תרופות ענק. פייזר מפתח תרופה ביוסימילרית כנגד מקבילה לרמיקייד של חברת רוש. או נוברטיס, שהיא חברה ענקית, מפתחת תרופות ביוסימילריות לתרופה של חברת
אבי או של חברת פייזר. כלומר, צריכים המון כסף. אבל גם באים שחקנים חדשים לשוק. למשל, חברת סמסונג שמייצרת פלאפונים, אומרת, טוב, יש לי הון, אני רוצה לפזר את עלויות, את ההון שלי, לא לסכן אותו רק בסוג אחד של תעשייה, בואו ניקח את ההון, נייצר מפעל לייצור תרופות ביוסימילריות, ונשווק לעולם תרופה ביוסימילרית. גם זה קורה. ולכן הדבר הזה מעלה הרבה מאוד שאלות. ואני אתן לכם פה דוגמה של מחקר, ולא צריך להיות רופא דגול או מכונן להבין אותו, כיצד מדינות אחרות פותרות את הבעיה. בואו ניקח מדינה כמו נורווגיה, שוכנת לה אי שם בצפון סקנדינביה, הנורווגים הם יותר אמיצים מאיתנו, והם אמרו, טוב, יש לי תרופה ביוסימילרית לאינפליקסימב, לרמיקייד ההיסטורי, וישחקו הנערים לפנינו, בואו נעשה מכרז. חברה שתיתן את המחיר הזול ביותר, לוקחת את כל שוק התרופות בתחום הזה בנורווגיה. וכך אומנם עשו. והחברה הביוסימילרית נותנה כמה אחוזים יותר נמוך מחברת ינסן שמצרת האינפליקסימב, ואז אמרו הנורווגים, רגע, רגע, רגע. בכל זאת, אני אשאיר מכל קבוצת חולים, חולים על התרופה המקורית, על האינפליקסימב אוריג'ינטור. חולים בקרונס, בקוליטיס, בספונדילו-ארטריטיס, בדלקת מפרקים רומטית, פסוריאזיס, כדומה. אני משאיר לי קבוצה של מטופלים על התרופה הזו, הנה אתם רואים סך הכל 202 חולים, וניקח להשוואה 200 חולים שעשיתי להם סוויץ'. החולים היו מצוינים על התרופת המקור, אבל בגלל האילוצים הכספיים אמרתי במקום לשלם 100% על תרופת המקור, אני מעביר אותם לביוסימילר שעולה לי בין 30-50%. ובואו נעקוב אחרי האנשים האלה לאור זמן, ובואו נראה אם באמת כצעקתי, האם אנשים שאתה מעביר אותם מתרופת המקור לתרופה החדשה, שהיא בעצם אותו דבר, האם הם לקחו יותר, האם תהיינה יותר התלקחויות של מחלה היסודית שלהם. ואתם יכולים לראות את הגרף הבא. אפס זה אומר לא היה שינוי. וזה המרווח הסטטיסטי של כל התצפיות על קבוצת חולים. כל אימת שזה נוגע בציר האנכי, זה אומר שלא היה הבדל בין שתי התרופות. ואפשר לראות שבאמת אפילו בקרונס דזיז זה נוגע בציר האפס. כלומר, החלפתי את האנשים בצורה יזומה, ולא קרה שום דבר. עכשיו שימו לב לשנה שבו המאמר הזה פורסם באחד מהעיתונים הרפואיים הטובים ביותר ב-The Lancet. 2017. האיגודים המקצועיים לא נתנו אור ירוק למשרד הבריאות הישראלי לעשות את הסוויץ', למרות שבנורווגיה עשו את זה בריש גלי. רק בשנה החולפת, מי שהרימה את נס המרד זו קופת חולים כללית, שאמרה בצורה הכי ברורה לראשי מערכת הבריאות, די, מספיק, אני נמאס לי לשלם כספי עתק לחברות תרופות, כשאני יכולה לרכוש את אותו התכשיר הרבה יותר בזול. והם בעצם האלה שמתחילים עכשיו להסיט את השוק מהתרופות מקור לתרופות הביוסימילר. ואני שוב חוזר ואומר, אני עם כל המורכבות שבעניין חושב שהדבר לגיטימי. כפי שאמרתי, מי שלא ידבר על כסף במערכת הבריאות סופו שישאר ללא כסף. אז עד כאן ההרצאה. אני קיבלתי מספר שאלות עוד קודם לכן בין משקימי הקום שהיו בין החברים, ואני חושב שאני פשוט אקריא חלק מהשאלות שקיבלתי מבועד מועד, ואני רואה שכבר בצ'אט מתחילים החברים לשאול שאלות, אז אני אקריא את השאלות ואני אעשה את מיטב יכולתי גם לענות עליהן. אפשר לסכם אותם, כאילו לא, חלק מהשאלות חוזרות על סנדה, יש את ה...
אל ענית על חלק מה. אל תדבי, שרון היקרה, לא לדאוג. אוקיי. אני סומכת עליך בעיניים עצומות. אז אני אענה, כיוון שקיבלתי דירקטיבות מהבוס, אני אענה על השאלות שלא נתתי למענה עד כה. שאולי תציג את עצמך, תפתח את המצלמה שיראו אותך? אני עם מצלמה פתוחה. אוקיי, רק אני לא רואה אותך? זה עצוב מאוד שאת לא רואה אותי, אני חייב להגיד. אני עכשיו... אבל אני חושב שאם תזיזי את הגלריה של הדוברים... אני אראה, כל יום בסדר. לא תצליחי להתחמק ממני. אוקיי. בסדר, אז אני שאלתי פה, אילו סוגים של תרופות ביוסימילר יש? אז התרופות ביוסימילר אין בהגדרה שלהן תרופות כנגד, הן תרופות חלבוניות. אוקיי, ותיארתי את כל תהליך הפיתוח. ובהחלט יכול להיות מי שחברה עידה פטנט על תרופה ביולוגית, שחברה אחת, ולפעמים יותר מחברה אחת, תרצה לייצר תרופה ביוסימילרית. כי אם אתם רואים בכל העולם, אם 20 מיליארד דולר כל שנה הולך על יומירה, משמע יש פרנסה שם. רק היום במדינת ישראל יש איזשהו 5 תרופות ביוסימילריות ליומירה. אז כנראה שיש פרנסה לכולם. עכשיו, התרופות הביוסימילריות מתאימות לכולם, לא משנה מה מחלת רקע. אם אסור לתת בגלל מחלת הרקע את התרופה הביולוגית, אסור גם את הביוסימילרית. אותו הדין, הם על אותה התוויה יושבו. עכשיו, האם כל תרופה ביולוגית שפג הפטנט שלה ייצרו אותה גם בגרסה ביוסימילרית? אז התשובה היא פשוטה. תלוי כמה כסף יש פוטנציאל לשוק הזה. והתרופות הביולוגיות של העולם הרומטולוגי, בלי עין רע, נמכרות כפי שראית לכם במיליארדי דולרים. ולכן יש סבירות מאוד גבוהה שנמצא סוגים של תרופות ביוסימילריות. תוקף הרישום לתרופות ביולוגיות הוא כמו תוקף הרישום של תרופות רגילות, זה בדרך כלל 15 שנה. למרות שיש חברות שמנסות להתחכם ולהאריך בצורות כאלה או אחרות את תוקף התרופה הביולוגית. כי כאמור, פוטנציאל הרווחים הוא עצום. עכשיו צריך לדעת שיש בעולם שלנו גם אנשים רעים. אנשים שמייצרים תרופות ביולוגיות ולא עושים את המחקרים כפי שה-FDA מאשר. מטבע הדברים זה קורה יותר בעולם השלישי. ובהחלט ברחבי הודו, סין, דרום מזרח אסיה, דרום אמריקה, מיוצרות תרופות ביולוגיות, שהיצרנים אומרים, טוב, זה כמו אנבריל, טוב, זה כמו יומירה, אבל הם מעולם לא הוכיחו את זה. ולכן אין לזה תוקף פורמלי, ואין לא תיכללנה תחת הכותרת של תרופות ביוסימילריות. אלה יקבלו את השם גנאי ביומימק, כלומר חקיינים ביולוגיים. ומטבע הדברים בארץ זה לא יעבור אישור של משרד הבריאות. עכשיו שואל מישהו, למה רמיקייד עזר לי ורמסימה לא עזרה לי? יכולות להיות כמה סיבות. באופן סטטיסטי לא צריך להיות הבדל בין השניים. אבל צריך לזכור שגם בתרופות הביולוגיות ללא החלפה, ללא סוויץ', אנשים מגיבים עד שמפסיקים להגיב. נשאלתי פה, האם יש תרופות ביוסימילר ללופוס, במיוחד ללופוס נפריטיס? התשובה היא שלא. אנחנו לא נותנים, כמעט ולא נותנים תרופות ביולוגיות ללופוס נפריטיס. האם למפטרה יש ביוסימילר? אז התשובה היא בהחלט כן. מפטרה זו תרופה שנותנים גם בדלקת מפרקים רומטואידית, לפעמים גם בלופוס, אבל גם בהרבה מאוד ממאירויות המטו-אונקולוגיות של סרטן הדם לסוגה ולצורותיו. וייצרו תרופה ביוסימילרית בכמה חברות למפטרה,
ברמה הפורמלית הם לא נרשמו במשרד הבריאות הישראלי, כיוון שהמחקרים היו בתחום ההמטו-אונקולוגיה, וזה עובד מצוין, ולפעמים הקופות חולים מנסות להגניב את האישור שלהם לטיפול במחלות טראומטיות. ברמה הרפואית אני יכול לומר במידה רבה של צדק, ברמה הפורמלית הם דלגים על שלבים, כי הם צריכים לרשום את זה במשרד הבריאות כטיפול ביוסימילרי. הם עושים את זה בעיקר שלא הולך להם בוועדת החריגים, או בבקשה של, של מתן תרופה יוצאת דופן שלא כלולה בסל, והם יכולים להגיד, טוב, אם אני כבר נותן את התרופה, אני מסכים בתנאי שזה יהיה ביוסימילר. למה? כי זה יצא יותר זול. אוקיי, אני אדלג על שאלות שהן בעצם תיאורי מקרים פרטיים שאנשים שואלים על הבעיות הרפואיות שלהם. עוד פעם שאלה, מה תופעות הלוואי של תופעות הביוסימילר? הן בדיוק זהות בעוצמתן, בשכיחותן לתרופות המקור, אחרת לא היו מאשרים אותן. תראו, נשאלת השאלה, היא קצת יותר מורכבת. קראתי כי יש הבדל בין תרופות ביולוגיות לביוסימילר. הן אמורות לתת את אותה תוצאה כביכול, אך הבדל ביניהם זה הרכב הכימי עצמו. האם אני יכול להרחיב? אז אני יכול להרחיב. התא האנושי יודע לייצר חלבונים, יש מנגנון שבו הוא בונה חלבונים. אחרי שהחלבון נוצר, יש כל מיני תהליכים בתא, שבו מתווספים לחלבון כל מיני שיערים שונים, אם זה סוכר למשל, סוכרים שומניים וכדומה. אז בהחלט יכולה להיות וריאציה בין תרופת המקור לבין תרופות הביוסימילר בנדבך הנוסף של וריאציות שונות לחלבונים זהים, אבל הן כנראה לא מאוד משמעותיות להשפעה של התכשיר. עוד שאלה מעניינת, האם התרופות מתאימות לדלקת פרקים סוריאטית, והאם הן עדיפות על טיפול ביולוגי הקיים היום? אז בוודאי שהן לא עדיפות, הן ביוסימילריות, הן זהות. והן בהחלט יכולות להתאים גם לדלקת מפרקים סוריאטית. אני יודע שהקופות חולים מחליפות את האנברל בארלזי, שזו תרופה ביוסימילרית, וכמו שאמרתי, לפעמים כדאי להיות פרואקטיבי. הקופות חולים נכנסות לנישה שאיגודי הרופאים, ואני מכה לכם בתור רופא ששייך לכמה איגודים מקצועיים, קצת התמהמהו, ובדברים האלה צריך להוביל ולא להיות מובלים, ואני חייב להודות שמצפוני שקט, אני חושב שזה בסדר גמור. האם תרופה מומלצת במקום תרופה ביולוגית אקטמרה? אז אין עדיין ביוסימילר לאקטמרה, אבל בטח מן הסתם זה יגיע. לאיזה דרגת מחלה מתאימה התרופה? בדיוק לאותה דרגה של תרופת המקור. האם תרופת הביוסימילר היא יעילה יותר מתרופת האם? אז בהגדרה היא לא יכולה להיות יעילה יותר, היא צריכה להיות זהה. בואו באופן היפותטי נאמר שעשיתי תרופה ביוסימילרית וראיתי שבאופן משמעותית היא טובה יותר מתרופת המקור. אז FDA אומר, אתם רוצים לשווק את זה כתרופה טובה יותר, תרופת המקור, אין בעיה. קומו ועשו עכשיו ניסויים ביולוגיים בכל האינדיקציות. או תשבו בשקט ותציגו את הסימילריות, את הדמיון. עוד שאלות, האם התרופות הביולוגיות מותאמות אישית לפי גנום או לפי הקוד הגנטי של כל אחד מאיתנו? אז בוודאי שלא. אני מדובר בתרופות המוכרות כבר כ-15 שנה, 20 שנה, שפשוט ייצרו להם אך תאום מקביל, קצת שונה אבל די מקביל.
אני צריך לומר שהקופות חולים בצדק רב מנתבות את השוק לטיפול בתרופות ביוסימילריות. כלומר, היום זה די רווח שהקופות חולים יגידו, רגע, רגע, החולה צריך נוגד TNF כמו יומירה, כמו רמיקייט, כמו אינברל, אין בעיה. זו האופציה הראשונה שאנחנו מתירים, שהתרופה צריכה להיות ביוסימילרית. עכשיו, זה בסדר וזה לא בסדר. מדוע זה בסדר? כי התרופות, כך קופות חולים מנסות לחסוך כסף. וזו לא מילת גנאי. אם לא יחסכו כסף, לא היה להם כסף לדברים אחרים. אבל, יחד עם זאת, משרד הבריאות קצת עומד מהצד, ולא מגלה מעורבות כפי שהוא צריך לגלות. למה אני אומר את זה? משרד הבריאות קבע בסל השירותים כללים, מתי תרופה א' צריכה להינתן, מתי תרופה ב'. ומה שקורה, שקופות החולים נכנסות לוואקום הקיים, ואומרו, טוב, אני מוכן לאשר טיפול ביולוגי לחולה שלוקה בדלקת מפרקים, לחולה שלוקה בפסוריאזיס, אבל אני מכריח את המטופלים של לקבל תרופה ביוסימילרית. אז להגיד שזה מדויק לפי רוח החוק, לא. להגיד שזה הגיוני, כן. להגיד שזה לא היה ראוי יותר לו הקופות חולים היו מסדרות את זה אל מול משרד הבריאות, כן, בהחלט. מה הדין תרופות הביוסימילריות לפני הריון, בזמן הריון, דינן כדין תרופת המקור? אוקיי, כאן שאלה יפה, האם כניסה של תרופות ביוסימילר לשוק, שהן תרופות זולות יותר, יגרום לקיצור הזמן או אפילו קפיצה בין מדרגות הטיפול שקיימים היום? אז אני אספר לכם סיפור, כשנכנס הרמסימה, הטיפול הביוסימילרי הראשון בתחום שלנו, כשהוא נכנס לשוק, קראו לי לדיון בקופת חולים כללית, ורצו לשמוע, אני דווקא, זה היו עוד חברים שהיו בישיבה, אבל רצו לשמוע אותי כאוטסיידר, אני לא מסתכל מהכללית, רצו לדעת איך להכניס את הכללית, לכללית את התרופה הזו ולקדם אותה. אז התשובה שלי הייתה מאוד פשוטה. היום פורמלית, חולה עם דלקת פרקים, צריך לקשר על שלוש תרופות לפני שהוא זכאי לטיפול ביולוגי, לקווניל, מטוטרקסט, סלוזופירין, חלקכם טופלתם בזה, תעשו לאנשים חיים פשוטים. תגידו שדי להיכשל בשניים, הרי בחוץ לארץ רק צריך להיכשל על מטוטרקסט. אז בואו נהיה מודרניים יותר, ובצורה חיובית תטו את השוק לכיוון שאתם חפצים בו. זה לא היה מיד, אבל בסופו של דבר כן שרו להצעתי ועשו את זה כך. בכל יש הרבה תרופות ביוסימילר שלא מגיעות לארץ, מה הסיבה? אז קודם כל, רוב התרופות מגיעות בשלב כזה או אחר לארץ. כל חברת תרופות בוחנת את הכדאיות הכלכלית לשווק תרופה כזו או אחרת. עכשיו, יש לנו כבר שאלות בצ'אט. בואו נראה. עכשיו, שאלות שלא קשורות לנושא, אני מדלג עליהן ברשותכם, זה יהיה לוובינר אחר. האם לא צפוי שההשתתפות העצמית שלנו תפחת משמעותית כשמעבירים אותנו לתרופת הביוסימילר? שאלה טובה, ואני הולך להחזיר אתכם חברים. אם תרופת מקור, נאמר, עלתה לצורך הדיון בין 50-70 אלף שקל לשנה, ועכשיו אני מוכר תרופת ביוסימילר שעולה 15 אלף שקל לשנה. עדיין ההשתתפות העצמית היא מינימלית ביחס למחיר התרופה. וסל התרופות קובע שאפשר לשלם, כמדומני זה עד 280 ש"ח לחודש, על תרופות שכלולות בסל. אז גם התרופות הביוסימילר עוברות את הסף הזה בהרבה. ולכן, לדעבוני, זה לא בשורה מבחינת המטופלים, עדיין ילך בערך 300 שקל לחודש, עדיין הקופות חולים גובות את זה בצורה רבעונית, כלומר שלושה חודשים במכה, כלומר כל פעם זה כמעט 1,200 שקל להוציא, זה לא הולך להשתנות.
עכשיו, ברור שהחברות שמייצרות את תרופות המקור כדי להישאר רלוונטיות ולא לאבד את השוק, יכולות לעשות כמה פעולות. או לעצום עיניים ולהגיד, אני לא זז, זה המחיר שלי, אז הן יכולות לעשות את זה, אבל יפסיקו לקנות אותה. או להגיד, בסדר, יש ביוסימילר, אז אני משווה מחירים. אוקיי? או הם יכולים להגיד, טוב, אני מוותר על הקרב, אבל אני מתחיל לפתח את הדור הבא כדי שנוציא פטנט על תרופה חדשה. גם זה יכול להיות. ואנחנו רואים את כל הכדורים, את כל הג'אק קינה הזאת, אנחנו רואים שמייצרים תרופות כאלה כדי לייצר מעין פטנט חדש. אוקיי. האם יש תרופות ביוסימילריות לפסוריאטיק ארטריטיס? בוודאי שכן. כי כאמור, אם החברה עשתה מחקר אחד על רומטואיד ארטריטיס וזה עבד, זה את כל האינדיקציות של התרופה שלהם הם מקבלים אוטומטית. זה חלק מהמשחק כדי להוזיל עלויות. אז בוודאי, אותו רמסימה שטוב לדרך מפרקים פסוריאטית, לאנקלוזן ספונדליטיס, לפסוריאזיס, יקבל גם את הפסוריאטיק ארטריטיס. אוקיי, עכשיו תראו, תמיד, וזה גם עולה מהשאלות השונות, תמיד יכול להיות שזו תרופה מסוימת, בין אם זו תרופת המקור או ביוסימילר, גרמו לתרופת לוואי. אז אם המקור גרם לתרופת לוואי, לא הייתי עובר לביוסימילר ולהפר. פשוט הייתי עוזב את התכשיר הספציפי הזה. אם יש בעיות פוריות, למי שמקבל תרופות ביולוגיות, הביוסימילר, אני חוזר ואומר, אותו הדין לתרופת המקור. אוקיי. אני רוצה לחדד, כשאנחנו מדברים על ביוסימילר, אין הכוונה הכדורים שיש היום כמו סלג'אנס, אולימיאנט או רימבוק, הם לא תרופות ביוסימילר. הם תרופות במנגנונים אחרים, בכלל מולקולה קטנה, מולקולה כימית, וזהו. אוקיי? האם החומרים הלא פעילים שונים בין הביוסימילר לביולוגיה? אני לא מבין כל כך את השאלה. החומרים שלנו, שאנחנו מדברים עליהם, הם בכלל חומרים פעילים. אז אני עברתי על כל השאלות שהיו רלוונטיות, שרון, כן, מספקות אלייך. רק לגבי השאלה, לא פעילים, אני חושבת שהכוונה היא לחומרים שבעצם יכולים לגרום לתופעות לוואי, אולי שזה מה שיכול לעשות. אז אני רוצה להגיד לכם שתחרות זה דבר שאתה מקדם. אני אתן לכם דוגמה. מי שזוכר, היומירה התרופה נמכרת ביותר, הממס, כלומר הנוזל שהחלבון היה מומס בו, כשהיו מזרקים אותו היה גורם לכאב. חברת אמבי לא קידמה ממס אלטרנטיבי עד שלא נשפו באורפאה התרופות הביוסימילריות שהכניסו ממיסים שהם בלי ציטרט, שהם לא כואבים. כלומר, בהחלט בזה שיש ריבוי של תכשירים, יש תחרות יותר גדולה, והדבר הזה בהחלט, בהחלט מקדם את הכל. יש מקרים יקבל ביוסימילר ויעביר אותו עם הזמן לתרופת מקור? קוראים מקרים כאלה? שנגיד זה לא עזר, אז כן ישקלו... אני לא חושב שיש בזה היגיון. לדידי, אם אני מטפל במישהו בן ברל או ביומירה, בין אם זה במקור, בין אם זה בביוסימילר, וזה עבד שנה, שנתיים, שלוש, והפסיק לעבוד, אין מה לג'נגל ביניהם. זה אותו דבר. תעבור לתרופה... אחרת. אם אתה נורא רוצה אנטי-TNF, כך אנטי-TNF מהקבוצה, אבל אנטי-TNF אחר. כי זה אותה התרופה, מבחינתי זו אותה התרופה. לטוב ולרע. הבנתי. מעולה. תודה רבה, היה מעלה ורתק, באמת קיבלנו המון המון ידע, המון כלים. אני חושבת שהנה, הקהל מצביע בתודות ששולחים לנו מאחורי הקלעים. אז באמת תודה רבה שהקדשת לנו מזמנך. ועל הידע הרב שהענקת לנו,
ותודה לכולכם, שיהיה חג שמח לכולם, והרבה בריאות. חג שמח לכולם, והרבה בריאות, הכי חשוב. כן.